הפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שבאתם, מה היינו עושים בלעדיכם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, מתן פלא! איזה כיף, שלום, ערב טוב. מה המצב? בסדר, התגעגעתי. כן? כן. יפה, תודה שבאת. תודה שאירחת. איך בכיסלון אתה גר, לא? כן, נכון, יפה. איזה יופי. כן, כן, ליד מגילות האש. מקום חזק. הרי ירושלים אפשר להגיד? בכלל, כן, בטח. כן, בהחלט. אני יהודה. יפה, יישר כוח גדול. תודה. אפרת שוהם הילדסהיים. ערב טוב. מה קורה? אצלי נהדר. אני תמיד רוצה לפגוש מישהי שהשמות משפחה שלהיו, נגיד נעמי בוחבוט אבוטבול. כן, שזה יהיה כאילו שמות מזרחים, כפולים. אבל לא נראה לי שיש כאלה. אין לדעת. אין לדעת. מה שלומך? יודע, הכל נהדר, כן? אצלך. מצוין, תודה שבאת. תודה שהזמנת. והאיש בכתום, האחד והיחיד, תרשו לי להציג את יהודה שלזינגר, ישראל היום. שלזינגר ברדוגו. מה קורה? בסדר, מה קורה? אני מודה לך ששפכת לי את הקפה. הבאת רעיון יפה עם אסנת מרק בסוף השבוע, כן? יופי, שמח לשמוע, תודה. כן, היה מעניין. שמעתי שגם עשית רבתם היום עם בן כספית באולפן ש... כן, היה מעניין. היה יופי, יישר כוח. לא, האמת שהיא אמרה דברים מאוד מאוד חשובים, מהותיים. כן. אבל אנחנו מתקשים קצת... להתחבר למהות. זה צחוק כזה מתנשא, אתה יודע, של השמאלני, פינת השמאלני, עמוקה ועמוקה, קבלו את ביני אשכנזי דה-מרקר. מה קורה, ביני? בסדר, תחדש שהתספורת. תודה, תודה. אני זה שמתנסה, אני שמעתי אתכם היום ברדיו, נכנסים בה וזה, אני הייתי... נכנסים? למה אתה מדבר ברבים? טוב, בסדר, הוא נכנס וחצי, בסדר? בסדר, נכנס וחטף. לא, האמת שאוסנת מרק נכנסה בהם, שזה היה מרענן פה. כן. אוקיי, רבותיי, עוד מישהו רוצה להוסיף משהו לפני שאנחנו מתחילים, שיהיה לפרוטוקול, מישהו רוצה להתנצל מראש על דברים שהוא יגיד, שהוא לא התכוון או משהו כזה? אין. חבל שלא הביאו לי את הפטיש. אני התכוונתי. אין פה פטיש, לא מתחיל את התוכנית. לא מתחיל, מה תעשו לי? לא מתחיל את התוכנית. עכשיו אין, יש מנכ"ל, כולם יכולים, אין. אין תוכנית. רוצה את? טוב, יאללה, בואו נתחיל. לא רחוק היום, זה לא עוד שנים, זה עוד חודשים, שיהיו חיסונים שהם יהיו זמינים לאוכלוסיית העולם. היעד שלי כרגע הוא לעשות דבר אחד, להביא חיסונים לכם, אזרחי ישראל. ואנחנו נעשה את זה. פתאום יש חיסונים, שבוע אחרי הבחירות הם נזכרו שיש להם הצלחה של 90% בחיסונים, באמת, איזה אורח פלא יש פה, אפלה ואפלה, ראיתם 90% הצלחה, חברת פרייזר? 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 פייזר? פייזר. יפה, פייזר, הצליחו, יש חיסון, בעזרת השם, יהיה תוך כמה חודשים, כמה עשרות מיליונים של חיסונים יהיו, בטח זה יתחיל בארצות הברית, אחרי זה יגיעו גם כמה אלינו, בעזרת השם. רבותיי, מה... שלזינגר, תתחיל בבקשה. קודם כל... באת בכתום היום, יפה, מתאים לך. ספציפית היום במקרה, אני לא יודע איך זה קרה במקרה, שבדיוק היום נפלתם על המתחה הכתומה. כן. מה זה מבחינת האמריקה? בסדר, כאילו, השאלה מה המשמעות אלינו, שזה נחמד. אתה יודע, בסוף גם הסיפור עם טראמפ, שכולם מדברים, הוא הלך, השוביניסט, הגזען. אותי מעניין מה קשור אלינו. האם הוא היה הכי טוב אלינו? זה כרגע מה שחשוב לי. השאלה אנחנו מדברים על החיסון מה, כרגע. לכן לא אני אומר, השאלה מה קורה עם החיסון, האם אנחנו נקבל אותו ראשונים, כן או לא. בכלל צריך לומר שלמרות שהערב יש התנהלות בכנסת, סביב האיים באילת וכל הדברים האלה, ההתנהלות של הממשלה עד כה היא מופתית. מופתית, תרימו גבה, אבל בעוד אתם רואים מדינות באירופה נכנסים לסגר, אנחנו יצאנו ממנו, מקדם ההגנה שלנו בסדר, נס, עם הערים החרדיות, תראו כמה פעמים פתחו שידורים, בני ברק, זה, זה, ופתאום שהערים החרדיות באמת עושות עבודה מדהימה והן ירוקות, דממה. אצל הערבים, לא מעניין, אצל הערבים, לא מעניין, אצל הערבים זה 40%. שפרם, זה רק צעירים מהצפון, זה לא מעניין. בקיצור, צריך לתת שפו גדול לממשלה יפה, כן, אשכנזי ביני. קודם כל, שני דברים. החיסון הזה נמצא ב-90%. הוא עבר את המעבר השלישי של הבדיקה, והוא נמצא ב-90%. זה עוד לא בטוח, אבל זה מספיק גבוה. הדבר השני שצריך לבוא ולהגיד, זה הבורסה, את ההתנהגות של הבורסה. יש משהו מאוד מעניין, שדווקא המניות של חברות התעופה וחברות התיירות עלו, והמניות של חברות הטכנולוגיה, כמו זום וכאלה, צדחו. עכשיו, השאלה, למה זה קורה? כי בין היתר, הבורסה עובדת בסדר על ציפיות של אנשים. זה דבר ממש מעניין, סתם אנקדוטה. עכשיו לגבי בני ברק ולגבי הממשלה ולגבי הכנסת, אני הייתי ביום חמישי שבוע שעבר בבני ברק, התחשק לי צ'ולנט, בסדר? וואלה, כן. הלכתי לאחד המקומות... איזה יהודי יקר. איזה נפש יהודי. זה בפנים, בלב יש לו. מרגישים את הנשמה היהודית שלך, נו. אוקיי. צ'ולנט עבד. לא נתת קיגל, משהו קטן? נתתי, אבל זו פה, לא לעשה פה מה שנקרא פרסומת חסויה. באתי עם עוד חבר מדה מרקר, עמדנו מבחוץ, אמרתי לו, תשמע, אני לא נכנס לבפנים. כולם על כולם,
בקיטון קטנצ'י כזה, אז אני לא יודע אם בדיוק כן שומרים. אגב, חברים חרדים כל הזמן מתלוננים על זה שהם נכנסים לאוטובוס וכולם זזים ומתרחקים מהם. גם אתה דיברת על זה, שלזינגר. כן, גברתי, בבקשה. היינו בחיסון בכלל, וצודק שלזינגר במה שהוא אמר, איך זה משפיע עלינו. ואני אגיד לכם מה מטריד אותי. תמיד רגע לפני הפסקת אש, אז נכון, זו התקופה הרגישה ביותר, מנסים לשפר למקסם הישגים. אני דואגת מהרגע הזה, כי יש קצת אסק באוויר, רואים את האור אווירת קצה... אווירת סוף קורס. כן, אווירת אסק בדיוק. מתחילים ככה לראות את האור בקצה המנהרה, ואני חושבת שזה רגע קריטי. אז אני מאוד שמחה, אני חושבת שזה חדשה מרישה, אבל עדיין אנחנו צריכות, אתה רואה? יצא לי צריכות. כל הכבוד. כל הכבוד. צריכות חשוב. להיות מאוד צריכים בשבילך. כן. צריכים להיות מאוד מאופקים ולא למהר לשמוח. לאט לנו. אני רוצה רק להזכיר שגם יש את חיסון כחול לבן שמנסים לפתח, אז בהצלחה גם לישראלים. ואני חושב שלגבי אסק, אני קצת רואה את זה טיפה פסימי יותר האמת. אני חושב שאנחנו, סליחה שאני מבאס, לקראת גל שלישי, כי פשוט אני... בחנוכה. כל חג יש את ה... אבל זה לא בגלל החגים. רשמו ביומן. בגלל המתמטיקה. מפה כבר אין לאן לרדת, לדעתי, כי מפה יש רק לאן לעלות. אחוזי הדבקה מתחילים לעלות, ואז עוד שבועיים יהיו יותר מאושפזים, שבועיים אחר כך יותר מונשמים. אלא אם כן, יסכימו ברקסים. אלא אם רוצה, לפני שאנחנו חותכים... אלא אם כן, ראשי הערים יתערבו. רק תראו ציוט של טראמפ, שהוא מדבר, מה שדיברת, ביני, כן, על ההתפתחות בבורסה, ושיש חיסון וזה, גם את זה הם עושים על זה עזרה, הרשעים הארורים האלה בטוויטר ובפייסבוק, תסתכלו. גם על זה נותנים על זה עזרה. הם פשוט רשעים, סותמי פיות, סותמי פיות, ונדבר על זה, איך הסתימת פיות שם באמריקה כבר הגיע הבוקר לכאן אלינו, שהשמאל מקבל ביטחון מהניצחון של השמאל באמריקה, אז הם רוצים לסתום גם לנו פה את הפה. זה חשוב מאוד. לא תסתמו לנו את הפה כל כך מהר, הסזון נגמר. בואו נמשיך. הנושא האיראני צפוי להעסיק רבות את הממשל החדש של ג'ו ביידן. יועצו של הנשיא הנבחר אמר אתמול כי הסכם הגרעין עם איראן נמצא בסדר עדיפויות גבוה. אולם נראה כי נתניהו וטראמפ לא הולכים לעשות את החיים קלים, והם מכינים שורת סנקציות על איראן שיוטלו בזו אחר זו בתקופה שנשארה לממשל טראמפ. בינתיים באיראן כבר מכינים את הקרקע. שר החוץ האיראני מוחמד ג'וואד זריף צייץ בטוויטר, מסר לשכננו, טראמפ ילך בעוד 70 יום, אך אנו נשאר כאן לנצח. אנו מושיטים את ידינו לשכננו במטרה לפתוח בדיאלוג על מנת לגשר על הפערים. אמרו לי שהייתה איזו ידיעה היום ברוטר שטראמפ הוריד עוקב מנתניהו, שמעתם על זה? מטריד, לא? מטלטל. פייק, זה פייק. לא, לא, למה פייק? אמרו לי שמתקו את זה בזה נכון. טוב, תראו, בכל מקרה, הוא עד הסוף הולך איתנו נגד האיראנים, ואני מקווה שהוא יתקע את האפשרות של ביידן, המכונה סליפי ג'ו, להגיע להסכם עם האיראנים, שיאפשר להם להגיע לפצצה גרעינית, השם ישמור ויציל. בינתיים הוא מפטר הערב את בצהריים, כן, שם אצלם, את שר ההגנה שלו, בטוויטר כמובן, והוא מתכוון לעשות הצהרות גדולות של תמיכה בו, וכמובן הולך לפנות לבית המשפט ולנסות להילחם על הניצחון שלו, כן? נו, רבותיי, בבקשה, מתן. אז הערה רגע לטוויטר שרציתי לומר מקודם, אני שמח שזה קורה כשככה הם יוצאים מהארון, יוצאים מאחורים, כי אנחנו צריכים להערך לזה לפני הבחירות הבאות בישראל. צריך לזכור, זה לא מה שחשבנו, הרשתות החברתיות זה לא מה שחשבנו, יש להם אג'נדה ברורה, הם נלחמים במי שהם לא רוצים. זה כמו התקשורת, אותו דבר. אני לא מבין את אג'נדה, לא, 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 רגע, מתן, איזה אג'נדה יש להם? סליחה, כרגע ימני מדבר באולפן, אני מבקש לתת לו את הכבוד. יש פה כל כך הרבה ימנים שמדברים, אז אני לא יודע מתי... אז קודם כל אתה טועה פעמיים, אתה טועה פעמיים. קודם כל זה ברור שהשמאל הוא בינלאומי, עם אידיאולוגיה בינלאומית, הוא תמיד היה בינלאומי. ויש ניסיון להשתיק את הימין בכל העולם. אין מפלגה רפובליקנית בכל העולם. אני מכבד מאוד את קטי שטרית וחבר הכנסת ארי קלנר, שכרגע באמת עומלים על איזושהי חקיקה, כדי שיהיו מצלמות. זה מאוד מאוד חשוב. תראו, הסיפור, האיראנים הולכים קצת להתאכזב, כי ג'ו ביידן הוא לא ברק חוסיין אובמה. תשכחו. אבל זה ממש לא אותו סיפור. בסדר, אבל זה לא אותו סיפור שקיבלת לפני 8 שנים. זה לא יהיה אותו דבר, גם יש שם לובי יהודי, ראיתם את התפילות בבית הלבן שם, כמה חרדים נמצאים שם, יש שם לובי, זה לא אותו סיפור בגדול, אבל מה שכן מלמד אותך הסיפור הזה ש... בעיקר עוד פעם על העיתונאים הישראלים שקצת קפצו מהר מדי ואמרו, למה נתניהו לא מברך את ביידן? למה בני גנץ לא מברך את ביידן? חבר'ה, יש שיקולים קצת יותר גדולים מהדבר הזה, טראמפ עדיין נמצא ויש לו עוד חודשיים לעבוד,
ובחודשיים האלה, בעוד אתם מצייצים בטוויטר, הוא יכול לבטל כל מיני הסכמים שיגנו על הילדים שלנו. ולכן אני אומר, זה נחמד לציית, זה נחמד פלוריסנטים, אבל יש עוד דברים מאוד מאוד משמעותיים שקורים שם, וצריך לשים על זה לב. אתה צודק שהוא עדיין נמצא. תבואי כל יום, אני אוהב את הצודק. כל יום לא להגזים. אבל בוא תשמע את האבל. אבל בכל זאת צריך להפנים כבר, אני חושבת שהנשיא הנבחר, ככל הנראה, הוא יהיה הנשיא, וצריך ככה כן להתחיל להכשיר את הלבבות. לא יחי המלך החדש מיד בצורה חדה וגסה, אבל כן, לצד הכרת הטוב, גם להתחיל להיערך כבר ליום שאחרי. פוטין עוד לא בירך. בסדר, אני מבינה את פוטין. טוב, שני דברים. קודם כל, לגבי טוויטר, בואו, צריך לשים לב לכמה דברים בנורי אידיוקים. דבר ראשון, לא חסמו שום ציוץ, אפשר להיכנס ולראות את הציוץ. זה לא שהציוץ נמחק, זה א'. נו, די, נו, באמת. אחלה. מה, עושים פה סנקציות על ציוצים, של פוליטיקאים, של מנהיגים? דבר שני. זה חוצפה, אין להם גבולות לחוצפה הזאת. לא, שמישהו מפיץ פייק ניוז, זכותה של הרשת. איזה פייק ניוז? רגע. כמה פייק ניוז? כמה פייק ניוז? מי יקבע מה נכון ומה לא נכון? מה זה מי יקבע מה נכון ולא נכון? מי הפסיד את הבחירות? מה זה מאיפה? רגע, רגע. מה, אנחנו חיים בעולם שאין בו עובדות? מה זה הצנזורה הזאת? מה זה מה זה הצנזורה? בן אדם אומר... מי הם בכלל? מי הם בכלל? סליחה, כסף. יש פה הסתה לאלימות? לא. זכותה, פתאום אנחנו לא קפיטליסטים. מסוכן, מסוכן. מדרון חלקלק מסוכן מאוד. לא מדרון ולא חלקלק. זכותם מלאה, זכותם המלאה של טוויטר להגן על שמם. לא, אבל אני רוצה לסיים, אני לא רוצה לסיים. זכותם של טוויטר להגן על שמם של הפלטפורמה, להגיד, אנחנו פלטפורמה אמינה, ומי שמפיץ פה פייק ניוז כמו דונלד טראמפ הלוזר שהפסיד ולא מכיר בזה, איש מסוכן לדמוקרטיה, ברור שפטר לנו. יש מיליונים, יש מיליוני פוסטים שטוענים שאין קורונה וזה הכל פייק. האם טוויטר ופייסבוק מצנזרת? אז מה הקשר? זה טוב? מה הקשר? יש כאלה שטוענים שאיראן זה מלכת היציבות של הסרטים. טוויטר זה פייק ניוז. אני שואל אותך דבר כזה, פרופסור יורם לס, נחסם פעם אחת? לא יודע, ואם כן, היה צריך לחסום. היה צריך לחסום. אז אתה שואל אותי, היה צריך לחסום אותו. כן. טוב, בסדר. איכשהו תמיד חוסמים את הימנים, ואיכשהו תמיד שמאלנים שמפיצים פייק ניוז, זה סבבה לגמרי. אוקיי. תודה לכם חברים על הדיון הער. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה ונשוב. ביי. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נתקדם. הגיע הזמן להנהגה חדשה, לא כי נתניהו רע, אני חושב שהוא עשה המון טוב למדינת ישראל, ואני באמת חושב שהתרומה שלו תירשם בצורה מאוד מאוד טובה. אני חושב שמשהו מאוד מאוד חורק, העסק לא עובד, המדינה לא מנוהלת. הוא לא עובד למה? בגלל הממשלה הפריטטית? כי, או... לא, כי הם שמים כל היום פוליטיקה, כולם... קודם כל, אני אומר את זה כל הזמן, אני מאוד מאוד שמח שמה שמתייצב פה זה שתי מפלגות שאחת ימין מתון ואחת ימין יותר ממותן, אבל כאילו ממותג ימין יותר מזה, וזה טוב שהשמאל יותר ויותר נשחק בישראל, זה מעולה. ואגב, ככה עושים אופוזיציה, אני מרוצה שזה לא... אגב, בסקר שהיה פה בערוץ 20, הוא המנהיג הבולט של האופוזיציה. כלומר, גם באופוזיציה וגם בקואליציה הימין שולט. זה תמיד נורא מפתיע אתכם. כאילו, עמיר פרץ יהיה מנהיג השמאל. כאילו, מה... לא, אבל יאיר לפיד הוא איש האופוזיציה הנצחי, אבל אתה רואה שזה לא ענייני וזה רדוד. ונפתלי עושה את זה בצורה שאנשים מכבדים את זה. יפה. שלז, בבקשה. אתה הרי כתב פוליטי. נפתלי בנט... נפתלי בנט, אחד הדברים הטובים שדרך אגב חברנו עמית סגל אמר עליו, שהוא מצוין במשחקי ידידות. וזה צריך לקחת בחשבון, וגם נפתלי בנט יודע את זה. זאת אומרת, שמגיע רגע האמת, הם תמיד בפחות. עכשיו הם מתנחמים בעובדה שגם אם זה יהיה חצי, זה עדיין סיפור מאוד מאוד יפה. אבל אם הוא היה מלכלך, אתה חושב שמריחים את זה? זה לא קשור. השאלה כמה זמן תוכל להחזיק את הדבר הזה, כמה זמן תוכל להחזיק שם. וזה האסטרטגיה, תראו, הם מסודרים יפה. בצלאל סמוטריץ' עושה את העניין הימני, את העניין הדתי. זה טוב לסמוטריץ' עושה... שאתה חושב. בוודאי. הם גם חברים טובים, הם עושים זה. שקד עושה את המשפטי והוא עושה קורונה, הם מסודרים יפה. השאלה כמה הקשב של עם ישראל יחזיק את הדבר הזה עם הבחירות לצורך העניין יהיו במרץ. אבל... איך אסנת מרק אמרה? הקשית עדיין בתוך עסקים. אני מרגיש שהוא הולך כאן כל הזמן בראיונות בין הטיפות, כל הזמן נזהר לא לדרוך על איזה מוקש. אתה יכול להוריד, אני פה כבר פונה אליך. תודה לך על ההקפדה על ההנחיות, אבל תשים לב, אני מסתכל עליך, זה הולך לשם. אתה גם מרגיש ככה? לא, תשמע, אני לא מבין דבר אחד, אתם פה חוגגים וכל זה, אני חושב שזה עדיין ירי בנגמש מתן, אני חושב שעם כל הכבוד זה שתי קולות ושני, מה שנקרא, מפלגות שיורידו אחת את השנייה. אני חושב שבנט יכול להצר על סביב ה-12-15, ואני לא מסכים עם שלזה סמוטריץ', כי סמוטריץ' יפתוח את הפה על ההומואים ואז כל החילונים יברחו מהמפלגה, וזה בדיוק מה שלדעתי יקרה בדקה ה-90.
ואתה יודע, נפתלי בנט רוצה להיות ראש ממשלה. עצור. תראה מה בנט אמר פה. זה, אגב, זה מתוך התוכנית של הראל ובועז לפנינו, ב-8-9, הסיפור המרכזי. הנה מה שהוא אומר על סמוטריץ'. אני לא מדבר בחירות, אבל סמוטריץ' יהיה חלק מהמפלגה בבחירות הבאות. כשמעתי אותך אומר כזה, אפשר לומר חצי גמגום, להערכתי, לא להערכת... אני מעריך שכן. מה זה מעריך? יהיה או לא יהיה? עד שדברים לא סגורים, לא סגורים, ואין בחירות. אני מאוד מעריך אותו. לא, וכאילו מה שאתה אומר זה כאילו שיכול להיות מקום לפתח לאחרות, לשיתופי פעולה, וסמוטריץ' לא. לא, לא, אני... אגב, רצתי אותו תמיד, ואני מתכוון שהוא יהיה. אבל עד שזה לא חתום, זה לא חתום, ואני... הוא צודק, יכול להיות. לא, יכול להיות. אם נגיד סמוטריץ' יבוא עם הדרישה לסדר את הרשימה בצורה מאוד מאוד שוויונית, או שהוא ידרוש מקום שלא יראה לנפתלי בנט, זה יכול להגיע לאיזשהו מסע ומתן שיתפוצץ. לפיצוץ. איך הוא ראש ממשלה עם 15-12, לא יודע, מנדטים? עזוב עכשיו סקרים, עם כל הכבוד, ראינו, עזוב עכשיו. בני גנץ עם 7, מה? בסדר, בני גנץ לא יהיה יותר ראש ממשלה, אני לא חושב שמישהו חושב שבני גנץ... אני חושבת דווקא שהוא עושה בשכל, לא סתם הוא הולך בין הטיפות, המצב באמת מאוד שברירי, ולמה לא להתחייב? לא יודעת, סמוטריץ' כן, לא, זה תלוי בסופו של דבר מה תהיה האלטרנטיבה. כרגע זה סוג, מי שקרא לזה חניון. יש פה איזשהו מצב ביניים, וההכרעות ייפלו רק כשכל הנעלמים במשוואה ייפטרו. ככה אני חושבת, והוא עושה טוב מאוד. עכשיו אני גם חושבת שהיתרון שלו, האקס פקטור שלו, בעצם כרגע זה באמת היכולת הזו לעבוד איזשהו גשר, איזשהו חיבור דווקא בתקופה הזו. אני חושבת שבזה הוא מתבלט לטובה. אבל אני גם חושב שצריך לפרגן פה גם לבצלאל ולזכור שהבנאדם עשה דרך ארוכה מאוד. הוא לא נבחר הציבור הזה שבהתחלה אומרים הוא ומצד הבהמות. הוא היה שר תחבורה טוב, אנשים מעריכים אותו. הוא חבר כנסת רציני. הוא נחשב ליד... הוא עשה דרך, אבל אני לא חושב שמישהו פקפק ביכולות הפרלמנטריות. אני מעריכה שעצם העובדה שיש להם גם בייס, גם ל... עבדו בשבילנו. תנו לנו יציבות. תראו לנו שיש לנו על מי לסמוך. אני פונה לראש הממשלה ולשר האוצר, כמו לכל החברים האחרים. זוהי השעה להוכיח לאזרחי ישראל שאנחנו כאן עבורם ולא עבור פוליטיקה קטנה. זוהי השעה להחזיר את אמון הציבור בנו, נבחריו. לא יודע, התחושה שאנחנו מדשדשים, מה זה מדשדשים? הוא מדבר, מאיים, תוכיחו, שלזינגר, אתה כתב פוליטי, תסביר לי מה קורה פה. שזכרת את האירוע הזה. תראו, מה שקורה עם בני גנץ זה סיפור נורא מעניין, כי הוא באמת הקריב את עצמו, כן, זה מעניין. הוא הקריב את עצמו, הוא חוטף, בטרמינולוגיה שלו הוא נשכב על הרימון והוא משלם עכשיו את המחיר, אבל הוא גם מבין שהוא לא יהיה ראש ממשלה, וכשהוא מבין שלא נגיע לנובמבר... אין מצב שתהיה רוטציה? אני אומר לך, בני גנץ יודע שהוא לא יגיע ל-2021 מבחינה פוליטית. הוא לא... ב-2021, נובמבר 2021... לא תהיה רוטציה? הוא יודע, והוא גם אומר את זה לאנשים שלו, שגם אם הוא יהיה יום לפני הרוטציה, הוא לא מאמין ש... אתה יודע שזה הופך אותו לשחקן פוליטי מאוד לא צפוי. כי אתה לא יודע מה הוא יעשה. כי אין לו מה להפסיד. אני לא חושב שזה לא כל כך תלוי בידיים, זה לא בידיים שלו. הוא כן עושה את המאמץ, הם כן עושים, אין להם כל כך כלים, אין להם כדורים בקנה, אבל הם יודעים שאנחנו כבר עכשיו למעשה במערכת בחירות, השאלה אם נצא אליה בדצמבר או נצא אליה במרץ. טוב, אני לא, אני כאילו חושב שהסיפור של כחול לבן הוא סיפור טרגי. הוא טרגי, והסיבה שכחול לבן הוא סיפור טרגי זה בגלל... כי אנחנו כפויה טובה, כי האזרחים ואנשים כפויה טובה. לא, ממש טוב. כי לא מעריכים את מה שהוא עשה, באמת, אני לא מעריכים את הצעד שלו. אתה יכול גם לא להסכים איתו, אבל הוא עשה צעד, בעוד כולם נשארו בחוץ ונהנים, הוא עשה צעד שהוא משלם עליו, הוא ערכי, הוא חשב שזה, והוא חושב עכשיו שזה. אני אסביר לכם משהו, אנשים שהצביעו לכחול לכחול לבן אומר, אני הצבעתי לאלטרנטיבה. אני בדרך כלל, אנשים שצבעו לכחול לבן אומרים את זה, אומרים, אנחנו בדרך כלל מצבעים יותר שמאלה, בין אם זה עד המשותפת ומרץ ובין מפלגת העבודה. ובני גנץ לקח את הקולות ובעצם פורר את החלופה, את האלטרנטיבה. אני רוצה להגיד לך משהו, בתור מישהו שהיה בעד הממשלת ייחוד קורונה הזאת, כי אני באמת הייתי בטוח שאם תהיה ממשלת שמאל-ימין, זה טיפה יוריד את גובה להבוא דווקא במחנה השמאל. אני באמת חשבתי שזה ירגיע את האנשים. אתה עושה צחוק, אתה רואה את השר אמסלם, אתה רואה את השר אמסלם מדבר, מדבר, אז אתה מאשים את מחנה השמאל. אתה מאשים את מחנה השמאל, הרטוריקה של מחנה המציאות מוכיחה אחרת. הרטוריקה של מחנה... ממש. אבל הרטוריקה של מחנה המין, אתה תסתכל על השר אמסלם, אין שבוע שהוא לא עומד ונועם שם, אני יודע... לא, אבל הרצון, אני מסכים עם שלזינגר, בסוף היה פה רצון לאחות את קרע... נשמח שתבוא גם אתה כל יום עם הסכמות האלה, כן. ודרך אגב, שהשם ישמור אותי, אבל ביני צודק. ב
בעניין של השר אמסלם. לא, לא, לא. שהשפה... בצורה מטונפת כמו שמדברים היום בכנסת. זה לא מתאים. אפשר להגיד, צריך לשמור. אני לא יודע מי זה, אז אם מדבר ככה... מה זה הקטע הזה? אפשר לשמור, אתה יודע, יאיר לפיד נזף בו היום על דוכן הכנסת, ומצאתי את עצמי, שוב מסכים עם יאיר לפיד. אפשר להביע ביקורת, אבל אפשר להביע ביקורת. צריך לשמור, עוד פעם, אמסלם צודק, השפה לא נכונה, פשוט לא נכונה. אנחנו מחנכים דור שאומר לעצמו, אם בכנסת מדברים, אומרים מילים שאני לא יכול לחזור עליהם, אתה לא יכול לחזור עליהם, לא צריך לדבר כך. אבל נבחרי הציבור... כשמגיעים לוועדה אנשים, ועל זה תקפו אותי גם, שאומרים שאני בעד מסתננים, ואני הייתי מרצה בשביל מסתננים שיתבעו את מדינת ישראל, על אנשים כאלה אני לא אצביע. וכשאני שואלת בן אדם ואני אומרת לו, תן לי פסק דין אחד שאתה מתגאה בו, והוא אומר לי, זיקיתי מחבל כי היה ככה וככה, אני לא ארים את האצבע בשבילו. כן, בבקשה, אדוני. יש, יש, קיוויתי שתתחיל איתי. אז קודם כל, כל הכבוד לה. שהיא באה ואומרת, אני בוועדת הבחירה לשופטים, לי יש אג'נדה ברורה, אני רוצה למלא את האנשים שלי, זכותה. בלי עמדות פנים. בלי עמדות פנים, בלי לשחק אותה. יחד עם זאת, היה יותר נכון מבחינה תיאורטית, אם הייתה אומרת, הכל פה משחק מחור, בסוף בוועדה לבחירת שופטים. היא אומרת את שניהם. שלושה שופטים עליונים, פלוס שניים מלשכת עורכי הדין, זה כבר 5-4, לא משנה מה. ולכן זה משחק מחור מבחינה תיאורטית, חשוב להעביר את הביקורת הזאת, שצריך לפרק את הוועדה לבחינת שופטים ולהרכיב אותה בצורה חדשה. טוב, קודם כל, מתן, אני רוצה להתחבר לעובדות. קודם כל, הוועדה קודמת... כדאי, בוא תחזיר אותנו, בוא תעשה לנו סדר בעובדות, כן. הוועדה הקודמת של אפי נווה הוכיחה שאתה לא צודק, שנציגי לשכת עורכי הדין לא הולכים יד ביד עם השופטים. זה לגבי הפעם האחרונה, ואני מזכיר לך שחברת הוועדה מלשכת עורכי הדין, בסדר, אילנה סקר, שמחר הלשכה מחדשת לה, נכון, ידיים. תוספת של 4 שנים, אז... אתם לא בעניין אבל. עכשיו, רגע, רגע. השאלה היא נבחר ציבור. צריך לומר, אני בוחר שופטים. לא! שאתם לא יכולות. אבל אתם לא בחרתם. בוודאי שכן. נכון. ברור שכן. סליחה. אתם בחרים שלכם לא הופעתם. זה הציבור האמיתי. אתם בחרים שאתם לא הופעתם בבית. אני בחרתי אותך. מתן, לא הופעת בבית משפט. מה קשור? סליחה. באמריקה, הפוליטיקאים עובדים שופטים. רק בעליון. רק בסופרים. מדיניות ולקדם מדיניות. מה קשר? אבל רגע, תיתן לי כמו משפט. מה אתה נלחץ? לאט לאט. אבל דיברנו הרגע על חשיבות של הסגנון. אז גם אם היא תנצח במאבק עוד שופט, עוד דונם, עוד איזה, היא תפסיד בסופו של דבר במערכה. היית אומרת את זה אם זאת הייתה אורנה ברביבאי? חד משמעית. מה מדליק הזה? חד, לא, לא. לא, יש משהו מדליק. שמה זה עשו? הרגע, עידון, שנייה, לא, לא, שנייה. הסגנון הזה, הציבור סולד ממנו. איזה סגנון? איזה סגנון? עידון, הציבור גזען, הציבור רואה אותה בצורה מסוימת. מה זה הסזון הזה? מה זה הסימון הזה? זה סזון. זה הסימון, בוודאי, זה סימון. אם זה סימון של שופט, אם מישהו סולד, אם מישהו סולד, אם מישהו סולד, אם מישהו... בלי צועק, כנראה יש לו משהו חשוב להגיד. כן. מה רגע, לא, לא, סליחה, מה זה צביעות? זה סימון, סימון של אנשים, ויש מישהו שהוא מוכשר, והוא שמאלני, אז הוא לא צריך להיות שופט, זה סזון. תודה. זה בדיוק זה. זה בדיוק מה שעשו לסבא שלי שהיה באצ"ל. לא נתנו לו להתקבל. לא נתנו לו להתקבל לעבודה כמו היה באצ"ל. בימי, סזון זה משהו שבדרך כלל השמאל עושה לימי. שבור לך. אני אגיד לך דבר כזה, השמאל תיהר את מזרונות האקדמיה, והוא מטהר את מזרונות המשפט. ולכן זה בסדר. עכשיו, אפשר להתווכח על סגנון, סגנון זה כמו משהו לאכול, אם אדם מראה אין מה להתווכח. אבל זה פוגע במהות בסוף. אני בחרתי מחנה לאומי כדי שהם ממשו את האג'נדה שלי. למה שיפגע? לא צריך לפחד מזה. זה סזון, ואחר כך שיפלו דתיים, ויפלו ימנים אתם תתבכיינו. בגלל שאתם לא מכבדים אחד את השני, ואני אמרתי לכם, אם אתם לא תכבדו אחד את השני, אני אעבור לאייטם הבא, בבקשה. תודה רבה. To break one of the most substantial barriers that exists in our country and select a woman. טוב, אתמול הייתה כותרת בחדשות 12, אמריקה מאוהבת בקמלה האריס. נו באמת, מאוהבת. זה רק בפייק ניוז האלה, הם יכולים לעשות את הכותרות האלה, כאילו אנחנו איזה בבונים שלא אין לנו מחשבה עצמאית, ואנחנו לא יודעים שאמריקה חצויה, ועכשיו כאילו הבחורה הזאת, זה כמו בתקופה של אובמה, שגם אותו חצי אמריקה סנה, אז עכשיו אמריקה מאוהבת בה. נו, תעשו לי טובה, או כמו שאומרים באנגלית, give me a break. בבקשה. שמואבים, ינון,
אז לא שמים לב, אתה יודע, השכל לא, לא מתפקד. הרגע שמשתלט על השכל, אז אני יכולה להבין את האמירה הזו, כי אין בה הרבה מחשבה. אבל אני רוצה דווקא, קודם כל, לציין לטובה את ההישג. יש לנו פה סגנית נשיא, אישה ראשונה. דרך אגב, היא תהיה נשיאה גם, כי ביידן אפס... כל הכבוד שהיא הצליחה להיות אישה. הישג מרשים. הישג מרשים שהיא הצליחה להיות אישה. ראוי להערכה, ובוא תקשיב לספר, כי יש לי הרגשה שאתה אוהב את זה. ובכל זאת, עדיין אני רוצה לשפוט אותה, ולבקר אותה, ולעריך אותה בכלים מקצועיים ועניינים. ולא להגיד היא אישה ואמן לכל מה שהיא עשתה. זה כל מה שמדברים. שאישה היא צבעונית, היא זה. איזה שיח. כל הכבוד, שפו, if you can say it, you can be it, זה פריצה דרך לנשים בישראל ובעולם כולו, אבל עדיין צריך לשפוט אותה על מעשיה ועל פעולותיה. אני חושב שזה אגב רק מראה שוב פעם כמה השמאל בארצות הברית, אגב, הוא הכי גזען בעולם. אובמה אחרי יומיים כבר נתנו לו פרס נובל, וכולם מחבקים אותו, והיא בגלל שהיא מעורבת, היא הודית ו... whatever. זה משהו, כן? בחירות בארצות הברית שהיא לתפארת הדוגמה איך התקשורת והרשתות החברתיות נלחמות בתור בן אדם. אגב, ולמרות הכל, הוא ניצח על חודו של כל. הוא הפסיד לקורונה, הוא לא הפסיד לקמילה הריס, ולא לג'ו ביידן. ל-240 אלף נפטרים הוא הפסיד. אני עוד באמת, ההלם שאוחז בי מההתנהלות של התקשורת הישראלית סביב הסיפור של טראמפ הוא כמעט הזוי. הבן אדם שהביא לפה הישגים שלא היו פה מאז קום המדינה. הסכמי שלום, העברת שגרירויות לירושלים, הוריד את הפלסטינים על הברכיים, וכשמגיע... מאז בלפור לא היה מישהו שכזה. לא היה דבר כזה, ואנחנו באמת, אתה יודע, ואז אמיר איבגי מצייץ משהו על זה שאנחנו, שכלי התקשורת כפויה טובה, וכולם נופלים עליו. אנחנו באמת, הטרלול של השמאל פה, סביב התפיסה של מה טוב לנו, מה טוב למדינה, חצה כל גבול אפשר. אני מסכים איתך אגב גם ממקום אחר. אני מודה לך על ההסכמה הזאת, אם אתה יכול לבוא גם אחר. גם בהסתכלות של המפלגה הרפובליקנית, שכל כך פרו-איראנית, אתה קולט פה שיש פה מדינה... אתה צריך אבל לבקש הסבר מדיני. איך קורה? באמת, ביני, אתה יכול לנסות להסביר את השמאל בעניין הזה? איך? מה גורם לכם? אתם לא רואים שהוא היה הנשיא הכי טוב? אני אחד. מה גורם לכם? לא, אתה יכול להסביר את זה? אני יכול להסביר למה אני חושב שדונלד טראמפ היה נשיא שהיו גם רגעים מאוד מאוד קשים. אני חושב שהשגת הכוחות של סוריה, שגנרל מטי... אבל אתה ישראלי, אתה לא מבין את הכי טוב שלך. גנרל, השגת הכוחות של סוריה פגעה בנו. די. גנרל מטי מתפטר. טוב, בסדר. אתה לא רוצה לתת לדבר. בסדר. זה סזון. רק אצלכם יש היגיון. זה הסזון, בסדר. מה זה השחצנות הזאת? מה זה השחצנות הזאת? איזה שחצנות? רק אצלכם יש היגיון. מה זה השחצנות הזאת? זה שחצנות וזה יהירות. לא, אתה מדבר על סוריה, תסביר. את רוצה להבין? אז תתני לי לדבר. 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 אני חושב שדונלד טראמפ בסופו של דבר היו דברים שהוא מאוד טוב לישראל. למשל, הסכם עם אמירויות, ואני אמרתי את זה הרבה יותר מפעם אחת. הסכם מדהים. חוצה דרך, אני חושב שהשגת הכוחות מסוריה, אני חושב שהשגת הכוחות מסוריה פגעה בנו מאוד, התיאום שלנו עם פוטין הוא לא טוב, אני חושב שגנרל מטיס התפטר בגלל הדבר הזה, זה לא איזה משהו ישראלי, אנשים שעשו משהו בחיים שלהם, שנלחמו במזרח התיכון, גם אמרו את הדבר הזה, אני חושב שבסופו של דבר, ביידן, בן אדם שהצעיר על עצמו שהוא ציוני, כן, אמר, אני לא חושב שהוא שונא ישראל. המון מילים מכובסות לזה שטראמפ חבר של ביבי ואנחנו שונאים את ביבי. יפה מאוד. אתה אמרת, אני לא אמרתי מילה. לא אמרתי שום מילה, אני לא הזכרתי את ביבי. תודה שחזרתם אלינו. שלזר, אני רוצה שתראה, אני רוצה לראות לך את התמונה. תעלו בבקשה את התמונה שביקשנו. תסתכלו על התמונה, וכותב על זה מני אסייג, תקשורת ישראלית. אלפים שמצטופפים באירוע לציון 25 שנה למותו של אדם חשוב, זה אחלה, וזה בסדר, ואפילו מומלץ. לעומת זאת, אלפים שמצטופפים בהלוויית רב גדול, זה אסון וזה מחריד, וזו מסיבת הדבקה נוראית. כלומר, על פי התקשורת, זהות המתכנסים והמנוחים, היא שקובעת את רמת הסיכון האפידמיולוגי. אוי ואבוי לנו מהתקשורת. א' כל, זה לא חדש. היה לפני שבועיים כותרת של בעל עסקים שפתח בניגוד לחוק, שהיה כתוב מחאת העסקים, ושהחרדים חזרו ללימודים, אז אמרו מרד הרבנים, הטרימינולוגיה. ודבר שני... אבל זה מדהים, אתה רואה? זה מדהים. ועדיין, את שניהם צריך לגנות. כך בדיוק אנחנו נגיע לסגר נוסף. טוב, אז בוא נגנה את זה ונעבור לאייטם הבא. מודה לך. ועכשיו, תיק תקשורת.
מתוך מאקו, טור של אלדד יניב, עם ביבי, יאיר נתניהו, ריקלין ומגל משקרים, תורידו אותם מהמסך, זו אינה סתימת פיות, זו הגנה עצמית, אין בחיים איזון בין אמת לשקרים, אלה לא כוחות שווים, האמת, כל האמת רואה לשידור ולדפוס, והשקרים מקומם תמיד בפח ההשפעה הקרוב. התותח הקדוש. הם יורים ומקדשים. רגע, רגע. זה בדיוק מה שהשמאל עושה. הוא יורה ומקדש. כמו עם חקיקה פרסונלית, כשהימין דיבר על זה, כולם עליו. אבל כשהשמאל היה מוכן לעשות את זה ביום וחצי, זה שהיה קואליציה 61 נגד ביבי, זה היה מותר. זה תמיד מותר להם. יש להם את התקשורת המרכזית, יש להם את החכמים באקדמיה, ואת אנשי התרבות שהזדעזעו. וזה בדיוק מה שקורה פה עכשיו. קריאה מעל גלי האתר, לצנזר ולהשתיק, מתוך הגנה עצמית. אגב, גם דרוקר כותב היום, ייתכן מאוד שמה שקרה בארצות הברית ייתן ביטחון ועוצמה לתקשורת הישראלית לנהוג בנתניהו, כפי שנהגה התקשורת האמריקאית בטראמפ. לא להעביר כל נאום בשידור חי, לקטוע נאומים כשנתניהו מתחיל לדבר על תיקים תפורים, בלי לספק שמץ של ראייה. אולי, רק אולי, טוויטר תיישם את המדיניות האמיצה שלה גם על הציוצים של נתניהו וחבורתו. אני יכול לקחת אותך לאיזושהי אמירה פילוסופית פלצנית? כן. דמדומי או כסיסתה של האליטה הישנה שחובה את פרפורי הכסיסה שלה. באים עיתונאים. מה שהם לא רלוונטים. כן, כמו עידון הארץ שנזקק לכל מיני פרובוקציות בשקל 90 כדי להתאושש ואיזה טורים של רוגל אלפר. באים החבר'ה האלה שפעם הייתה להם מדינה והגיעה תקשורת והגיעה ישראל היום, הגיעה ינון מגל וריקלין וטוויטר. והם קבעו מי ידבר ומי לא ידבר. והם היום... פשוט כוחם הלך וירד, ועכשיו זה פרפורי כסיסה, אז מה נשאר? נסתום להם את הפה. אפשר לראות את זה כשירת הברבור, אפשר לראות את זה גם כבאמת כמוסר כפול, ככה אני קוראת לזה. אין, זה פשוט לא נתפס, לא להאמין. אלה שמחרפים נפשם על חופש הביטוי, על הזכות להפגין. לא יאמן. בתוך הקורונה פתאום, לא, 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 מה פתאום? בואו נסתום פיות. הם הראשונים שסותים את הפה. בואו נלמד, בואו נלמד, בואו נלמד. זה לא הגיוני, אם זה ערך זה לא הגיוני. אז מה כן עומד פה? לא נתפס. פחד, פחד על הסוף. גם זה ביני נסגר מבינתי. מה? הרבה דברים אנחנו לא מבינים. אין לך מה להגיד? לא, אני רוצה לחלק את התגובה שלי לשני דברים. קודם כל, מה שאלדד אמר זה בושה וחרפה, ואני קורא לו מעכשיו, עזוב, תוריד את זה, זה פשוט מביך. זה דבר ראשון. דבר שני, אני חושב שצריך לחלק בין זה לבין מה שקרה עם טראמפ. כי אני כן חושב שברגע שבן אדם מפיץ כזבים, בסדר, הוא אומר, אני זכיתי בבחירות בזמן שאין לו תוצאות סופיות, או בזמן שכבר היה ברור שהוא לא זה שניצח בבחירות, זה קצת שונה, כי בכל זאת זה שקר. אני לא חושב שזה דומה ללבוא ולהגיד, יש עיתונאים מצד ימין שאני לא רוצה שהם ידברו לסתום להם את הפיות. זה משהו שהוא בעיניי, אני פשוט לא מוכן לקבל אותו. אבל אני בניגוד אליך שטזינגר, אני חושב שדווקא זה מצביע על זה שהם מקבלים כוח עם מה שקרה בארצות הברית, מהניצחון של ביידן ומהסתימת פיות של פייסבוק וטוויטר. זה נותן להם כוח, נעשה גם כמו שהם, תורידו את ביבי באוויר. זה הכי מצחיק אותי, נתניהו מדבר, והם חותכים, עוברים לאולפן, לשמוע את דנה וייץ. כאילו, את מי מעניינת? ראש הממשלה מדבר, מי אתם חושבים שאתם? אז אני אספר לך, אלדד יניב מפחד מינון מגל ומריקלין, וכל נכון, מי שלוקח נכון, לו את זמן המסך שלו. נכון. זה כל לא הסיפור. לא נעים להגיד, אבל תראה כמה לייקים ריקלין מקבל, וכמה אלדד מקבל. אגב, זה נכון, גם תראה כמה פרצו פה בהפגנות מבלפור, גם כשהיו 50 אנשים, ולעומת זאת, על שלום עם האיחוד האמירויות ובחרן, דיברו בצורה מאוד מאוד מוגבלת. לא, לא מסכים, זה עבר בלייב. אתה כסף עבר בלייב, סליחה, מתן, לא. אם משהו מגריד אותי, אבל בניצחון הזה של ביידן, זה שזה בוסט וזה רוח גבית לכל תופעת הדגלים השחורים, אגב, בכל עולם. ברור, ככל שיהיה להם יותר כוח, ככה יסתרו יותר את הפרק. חבר'ה, אתה לא מבין את ביידן, ביידן הוא מחנה... אני רוצה להגיד לכם את הדבר העיקרי. אני צריך את שיתוף הפעולה שלכם. ואני חושב שאתם צריכים את שיתוף הפעולה שלי ושל חבריי כאן, של יו"ר הכנסת, של שרי הממשלה. אנחנו צריכים ללכת על זה כמשימה משותפת. אנחנו משנים את פניה של מדינת ישראל, ואני רוצה להגיד לכם, אנחנו משנים גם את פניה של המזרח התיכון, בשיתוף פעולה בין יהודים וערבים, בין ישראלים ומדינות ערב, דבר שלא היה, פשוט לא היה, ואפשרויות שנשמעו דמיוניות, הן עכשיו מתממשות לנגד עינינו. ואת המהפכה הזאת שאנחנו עושים מחוץ לגבולותיה של מדינת ישראל, אנחנו צריכים לעשות גם בתוך גבולותיה של מדינת ישראל.
טוב, זה מעניין, כי חוץ מהעניין לכשלעצמו של מיגור האלימות בחברה הערבית, ראש הממשלה מגיע, משתתף, דיון בהובלתו של אבס מנסור, ויש פה עניינים פוליטיים בתוך הרשימה המשותפת, שמנסור מרם טל מתחיל לשתף פעולה עם נתניהו, ויכול להיות שיש פה איזה פיצול בתוך המשותפת לכיוון של אלה שילכו עם הימין ואלה שילכו עם השמאל, מאוד מעניין. אגב, תראו קטע שהיה היום בוועדה, עימות ביניהם, הוא משתיק את איימן עודה. וגם החברה הערבית עצמה, מה מקומה ומה אחריותה בכל מה שקשור בעולם התוכן, התרבות ובתוך החברה הערבית. המטרה של... סליחה, מה אתה אומר תוכן התרבות? איימן, תהיה לך זכות לדבר. לא. סליחה, אני מבקש לך לחזור לך. מה עולם התרבות היהודי יותר טוב? מה זאת אומרת? אני לא מבין. תגידי בבקשה, למה הפלסטינים בשטחים של 97 הם רצח כמו הפלסטינים בישראל? למה? אני מנהל את הישיבה, הוא אומר לו, כן? פה אני עושה סדר, כן אדוני. קודם כל, ממש חשוב לשים לב, הימין אף פעם לא היה נגד ערבים, זה שקר של השמאל. תראה את הסכמי השלום עכשיו. במחנה הלאומי תמיד מדברים על כך שאם בני המקום הערבים, שאנחנו גם בני המקום כמובן, אבל לצורך העניין, אם הם בעד השתלבות, אם הם רוצים לקחת חלק, אהלן וסהלן. אם הרשימה המשותפת, רובה, אנשים כמו בלד, אנשים שמחבקים את היבה יזבקים כאלה, כן? אז אנחנו נגד. עכשיו, זה מה שהאמינה, אגב, אני גם מכיר באופן אישי את מוחמד קאבי, הבדואי, שהיה היועץ הפוליטי של נתניהו בקמפיין, בבחירות, והוא גם אומר שגם נתניהו חושב ככה, מי שבעד, בעד, ומי שנגד, נגד. זה נורא פשוט. המחנה הימין הוא לא גזען, הוא לא גזען. אנחנו נדבר עוד 3,000 פעמים, אבל זה כל כך נכון, שאם יש ציבור שלא מקבל את הייצוג הראוי לו בכנסת, זה הציבור הערבי. כי הציבור הערבי, אתה רואה אותו, אני לא רוצה להגיד, בבתי המרקחת, או אתה נתקל בחבר'ה ביום-יום, אתה מבין שכל מה שמעניין שם זה חינוך טוב, תשתיות טובות, כבישים טובים, ביוב זורם, וזה כל מה שמעניין אותם, ואז באים כל מיני יזבקים, נכנסים לרשימה אחת, ופשוט עושים עוול עצום לציבור הזה. אחר כך זה כבר במערכת בחירות, בסדר, כל מיני דברים כאלה, אבל מהבחינה הזאת, עוד פעם, הנציגים הערבים, ואנחנו רואים את זה כאן, כמו עיתונאים שמחפשים את האמירה של המפכ"ל, אחר כך מתפלים שהפקידים מתפוצצים בשידור, בוועדות האלה, כמו שהם גרוטו. זה פשוט בלתי אפשרי. די. הם באמת תת רמה. רגע, קודם כל אני רוצה להעמיד דברים על דיוקם. לבלד יש בדיוק כל הזמן אתה מחזיר אותנו לעובדות ומציב דברים על דיוקם. תודה. אני רוצה להגיד לך בתור המנחה, תודה. תודה רבה. אני לא נעלב אם יקראו לי עיתונאי, זה בסדר. קיצור, מה שרציתי להגיד, לחדש יש 5 חברים, לרם יש 4, ולבלד יש 3. לא, אתה אמרת שהרוב זה בלד, זה בעודך משנה. לא, אני מדבר על כל הדומיננטים. אמרת שהרוב, לא, אתה אמרת שהרוב בבלד. אבל אתה רואה את האימנות התורה. שנייה. אני באמת לא מבין את ההתקרנפות הזאת, שכאילו בא המפכ"ל, אומר להם, התרבות בזה, והם נעלבים ובצדק. רגע, שנייה. התחלת עם הפוליטיקלי קורא? למה? אין פה עניין תרבותי באלימות הזאת? לא, אני... ברצח נשים, אין עניין תרבותי? אני לא חושב שיש פה עניין תרבותי. שרגע, כבוד המשפחה, על רגע חילול כבוד המשפחה, זה קיים אצל יוצאי פולין? נו, באמת. אצל יוצאי פולין נעלבים בחדר בשקט, אף אחד לא זה. נו, בסדר, לא רוצחים את האישה. יש בעיות שלא נעים. נכון, יש דברים שיפה השתיקה להם, אבל איך באמת תטפל בבעיות אם לא תיגע בשורש הבעיה. בסדר, זה אני מסכים. אם לא תיגע במאפיינים היחודיים, די להגן כל הזמן. אבל למה אסור להם להיעלב? די לתפוס עמדה אותם. אבל רוצים לפתור את הבעיה. לא מאפיינים תרבותיים, לא נתייחס למה שקורה שם, 91 נרצחים. לא מתייחסת למה. אגב, אני אגיד לך על מה אני יצרתי. אני יצרתי על זה שהתעסקו בי, ביבה לא בא. יש פה באמת הזדמנות לדיון, לשיח ציבורי מעמיק. כבר מזמן. עם כל הבעיות על השולחן. וזה אני איתך. אז זה ממש... גם בוא נעשה את זה, אני אשמחה שלא לעשות את זה. וזה אני איתך, אבל אני חושב שכדאי להם, אתה יודע. בואו, רבותיי, בואו. שוב פותח בפנינו צוהר לפעילותו של ארגון החמאס סביב רצועת עזה, או מתוך רצועת עזה לתוך יהודה ושומרון. ואחר הצהריים זה קורה בדמות מעצרם ששני צעירים, קטינים, בסך הכל בני 16, שגויסו על ידי יחידת הסייבר ברצועת עזה כדי לבצע פיגועים בתוך שטח מדינת ישראל. זה קורה לפני מספר... כלומר,
לצערנו. גייסו קטינים לבצע פיגועים במדינת ישראל, החמאס. בוא נראה איזה הפרה של זכויות אדם, אין שם בצלם, אין שם בגץ. ילכו לבת הדין לעבודה. זה ממש לא יאמן שהם עושים כאלה דברים. זה מה שפורר אגב את הקפצה. איפה בת הדין לעבודה? זה נשמע כמו בעיית תרבות. אני אגיד לך, אחת הבעיות גם של הבדואים בנגב, אגב אני פשוט בקשר עם הרבה חבר'ה שם, ואני שומע הרבה את הקולות של המון פעמים בסוף הילדים הולכים עם הפלאפון מאחורי האוהל ומסתכלים ככה על כל מיני שייכים וכל מיני כאלה מוסלמים, כאלה קאדים כאלה, בכל מיני מקומות בעולם, וזה גורם לפשוט לפירוק המשפחה, הסתתה מבפנים, וזה... לא הבנתי על מה אתה מדבר, סליחה, מחילה. לא, כי מה שקורה פה זה אנשי חמאס שמטיפים באמצעות הפלאפון לילדים ערבים. לא, אבל לפי מה שהבנתי, הזעזוע בישראל הוא מזה שקטינים, שגייסו קטינים בני 16 למלחמה, מלחמת הסייבר. נו באמת, מה זה פה? זה פיצור. אני רוצה לעשות את ההשוואה שאומרת הכל. בדיוק היום משרד הבריאות הוציא הנחיות לתנועות הנוער, לעשות את הפעילות של תנועות הנוער בגלל החשש הזה של קורונה. זה מה שעלה לי. האחד מגייס קטינים דרך הראשונות, והשני דורש שלא יגיעו את זה. לא להאמין, נכון? אין יותר מדי מה להתווכח ולריב על העניין הזה, זה ברור. רק תשימו לב שגם בתקופת קורונה וגם בתקופות פוליטיות, יושבים פה אנשי ביטחון, עובדים מאחורי הקלעים כל הזמן, וצריך פשוט להגיד להם שפו, הטרור לא מפסיק, כל אנשי משרד הביטחון, שב"כ, מוסד, כולם עובדים, עובדים חזק, וזה דבר שאנחנו צריכים להודות עליו. יפה. ביני, אתה רוצה להוסיף משהו? תודה. אז בואו נמשיך הלאה, בבקשה, רבותיי. תודה. טוב, דיון בבגץ היום על גיוס, על גיוס לוחמות ליחידות מובחרות מיד, רק אני אתן את הפרספקטיבה, מסיירת מטכ"ל עד מי שנופל מטייס, שיקבל, מי שנופלת מגיוס טייס, שתקבל גם את האפשרות להיכנס לסיירות. בסדר, אבל העניין עצמו שהן רוצות להגיע ליחידות מובחרות וליחידות לוחמות ולהיכנס פנימה. כן, בבקשה, גברתי. אני רוצה דווקא להסב את תשומת לבכם למשהו אחר. תמיד אומרים, סוף המעשה השיפוטי במילה תחילה. איך שהשופט עצמו מתנסח, קורא לו הנאשם, קורא לו... בסוף זה מרמז על פסק הדין. ואני אומרת דבר כזה, נורא מעניין עם הבחירה של הדיון היום, 25 שנה לציון אליס מילר, בדיוק היום זה נבחר, האם המועד עצמו מרמז על המעשה השיפוטי. לגופו של עניין, אני שמעתי שתי טענות. לפי התבטאויות השופטים לא ממש. נכון, אבל זה לא בכך אומר. אנחנו נבוא ונראה. גם לא אותם שופטים. אני חייבת להגיד שהטענת הבריאות הזו, שזה יפגע בבריאות, תודה, אבל אין צורך. למה הטענה הזו לא עולה כשמדובר על כל מיני חיילים שרוצים להתגייס ובאמת לא עומדים בעומסים? לא רלוונטי. את יודעת שאני לא יודע אם זה קורה עדיין, סליחה שנייה. את יודעת שהיו מחתימים בזמנו חיילות על זה שהן מוותרות על כל תביעה נגד הצבא, על פגיעה ברחם שלהם? חבל שזה לא קורה היום. תנו להם את ההזדמנות. אז זה לא יפגע בצבא, לא יורידו את הרמה, ולא יורידו את הכישורים, ולא יורידו את הדרישות. תנו להם את ההזדמנות. מה החשש? מה החשש הגדול? קשה לי להבין. הבעיה היא לא רק עניין שבריאותי שהם לא יעמדו. תמצאו שצהל להתאמת. העניין הוא לשים גברים ונשים ביחד. לא רלוונטי, לא מצדיק את השינוי. נון, היום בבוקר ברדיו אמרה לך מרואיינת נעמי אשכנזי. כן, זה לא קשורה אליי. היא אמרה דבר נכון, בסוף, ממש בסוף של הרעיון, היא אמרה דבר נכון. תשים לב שבסופו של דבר הסיירות המובחרות האלה הן גם כרטיס כניסה לתפקידים הכי בכירים במדינת ישראל. וצריך לשים לב לדבר הזה. רגע, זה אני חושב שזו טענה נכונה מאוד מאוד. אז אתה יכול לבוא ולהגיד, אתה יכול לבוא ולהגיד, אוקיי, אם אתה מצליח לפתור את הבעיה הזאת, את הבעיה הזאת שאתה כן מקדם נשים בלי לתת להם חלק מהסיירות. זה צריך להיות השיקול של הצבא? בין היתר. לא, אמרתי, זה כל העניין. תקשיב, אנחנו לא חיים בשוויץ. ואין לנו את המותרות לשחק משחקים. בסוף הצבא לא יכול לעשות את ההחלטות שלו מתוך שיקולים פמיניסטיים. הוא צריך לעשות את השיקולים שלו מתוך... תסביר לנסראללה, זה בגלל שרציתי שהיא תתקדם אחרי זה באזרחות. ברור, מה זה דבר הזה? אם הם לא יעמדו, הם לא יהיו שם כוחות השוק יעשות שלהם. תנו תפרט, אולי את ההבחנות. כל עוד לא עושים את עמות... יש שונות, יש שונות לא רלוונטית. יש פה סיפור הרבה יותר מורכב. יש פה סיפור בין... בין הנושא, בין המהות, לבין איך שהתקשורת מתייחסת אליו. כי בנושא, במהות, יש פה עניין מאוד מאוד רציני. היום שמעתי את שר החינוך, איש צבא לשעבר, שמדבר על העניין של האם בנות יכולות להתגייס. הוא אמר שיש דברים שבנות עושות יותר טוב מבנים, ויש דברים שבנים, כמובן, אם סוחבים משקולות, הם עושים את זה יותר טוב. אתה לא יכול לקחת את זה לדיון הזה. רק שבתקשורת, אתה אוטומטית אומר, רגע, אם לא השווית ביניהם, אם לא אמרת זה אותו דבר, מיד סוקלים אותך. ופה, אפרופו, הפוליטיקלי קורקט, זה לא תוכנית עבודה. יש פה עניין יותר רציני שאי אפשר לדון
לדון עליו ב-45 שניות באיזשהו פאנל טלוויזיוני. תודה. מי צייץ? אגר שזף, בכירים לשעבר... מי זאת אגר שזף? הארץ, אגב. הארץ, אוקיי. בכירים לשעבר בצהל, בהם יאיר גולן ובוגי יעלון, הגישו מכתבים לפצ"ר, בהם קראו לא להעמיד לדין פלילי חייל שירה למוות בפלסטיני חף מפשע. יש לצמצם למינימום את המקרים שבהם ינקטו הליכים פליליים נגד חייל ומפקד על תקלות או טעויות שביצעו אגב לחימה, כתב משה יעלון. אני רק מזכיר לכם שיעלון בזמנו הרשיע עוד לפני שאחרי שעתיים את אלאור עזריה בסיפור שלו ויצא מאוד נגדו ותמך בדין הפלילי שלו, וגם יאיר גולן בזמנו דיבר על התהליכים שמזכירים לו את שנות ה-30 של אירופה אז, או גרמניה, אני לא זוכר בדיוק הוא אמר את זה. טוב שהיא באמת לא קראה לחייל פה גם נאצי, תשים לב מה שקורה. מה היא קשורה? סליחה, מה האגר קשורה? יש לך פוקוס. הפוך, האגר עושה פה עבודה נהדרת. אני כל כך לא סובל את המסגור הזה, ירה למוות, חף מפשע. יש פה לוחם בצהל שביצע באופן מדויק. עכשיו צריך פוליטיקלי קורקט? אינו על מעצר חשוד. עכשיו אנחנו בעד פוליטיקלי קורקט? בלילה מול בן אדם ש... הוא חשד בו, לכל הפחות הוא חשד בו, שידע אבנים אל עבר חיילים. וזהו. עכשיו, כמו שאמרת לגבי בוגי יעלון ויאיר גולן, קודם כל הם שילמו מחיר ציבורי על האמירות שלהם. משהו השתנה כנראה בשיח הישראלי בעקבות הסיפור של אלאור עזריה. כי אם לצורך העניין הסיפור של אלאור עזריה, בוגי ויאיר גולן, היו מרגישים שהם ניצחו, אז עכשיו הם היו נכנסים בחייל הזה ולא יוצאים להגנתו. נכון, תראה איזה יופי עיתון הארץ, שכאילו על המחנה שלנו אנחנו לא באים ומגודדים עליהם, אנחנו באים ומעבירים ביקורת על הדבר הזה. כן, יאיר גולן, זאת ביקורת מאוד מאוד חריפה, זאת עבודה עיתונאית מצוינת של הגר. טוב, נו, אבל אנחנו לא מתעסקים עכשיו על הדיווח של הגר שזף עם יעל בעיתון הארץ. זהו, משהו מאוד מעניין קרה עם יאיר גולן. אני לא מאמין שסגן רמטכ"ל, שעבר כל כך הרבה תפקידי פיקוד, אלו העמדות שלו. אני לא מאמין לזה. יש מצב שאחרי הסיפור של זדיהת ההליכים, הוא קיבל כזה חיבוק מהשמאל, ואמר, אוקיי, גם חסר שם אנשים, אני אהיה השמאל. אחרת אתה לא מצליח להבין איך בן אדם שהיה פסע מלהיות רמטכ"ל, אומר כאלה עמדות מזעזעות. תודה, פרסומות. חזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, בואו נמשיך. נעלה מהפרק לפתע התייחסות לייצוג הולם לאוכלוסייה החרדית. כאשר חוק שירות המדינה מינויים סעיף 15א מחייב גם כן ייצוג הולם לאוכלוסייה הזו. פניתי בכתב ליועץ המשפטי לממשלה, כאשר לא עומדים ביעדים, צריך לכתוב את זה, כדי שזה תהיה מטרה לשנת העבודה הבאה. לא להעלים את הפרק ולא להתייחס אליו לחלוטין. אני מאוד מקווה שהיועץ המשפטי לממשלה, כמלא מקום פרקליט המדינה היום, ייקח את הפנייה הזו, יחבק אותה ויפעל לייצוג הולם של האוכלוסייה החרדית. טוב, אנחנו עוד פעם בענייני ייצוג. אתם שמים לב שפה השיח הפמיניסטי הוא כל הזמן ייצוג נשים, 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 קמאלה היא פה וכל הכבוד, וביידן שם נשים וכל שרות. הדבר הזה. חרדים בפרקליטות, אמור להיות ייצוג של חרדים בפרקליטות. אין! לא מצאו, לא מצאו, אף אחד לא מדבר על זה. על ערבים ידברו, כן, צריך להסיר ירדים ומיעוט וכל מיני דברים כאלה. מזרחים בכלל אסור לדבר, חרדים אין, מה עוד שכחנו, מה מותר לדבר ביני ומה אסור? תזכיר לנו רק. אני לא יודע מה מותר לדבר ומה אסור לדבר, אני רק יכול להגיד שחבר הכנסת משה ארבל עושה פה עבודה מצוינת, הוא מוציא מכתב כי הפרקליטות מפרסמת ביום ראשון את הדוח השנתי שלה, והוא מסתכל בדוח, והוא רואה שהיא לא עמדה בתנאים שלה לייצוג הולם לחברה החרדית. הוא מוציא מכתב ליועץ המשפטי לממשלה, והוא מדבר על זה. ודווקא אני רוצה לבוא ולהגיד משהו. לפני שבוע, הרי חבר הכנסת משה ארבל צרח על השר אמסלם, על הטינופים שלו, על מנדלבית, ומילים שאני לא רוצה לחזור עליהם בשידור חי. אז כל התקשורת התגוללה עליו, מה הוא עושה, מה פה, מה לא, ששוב סוחטים פה שר. והנה שצריך לדפוק על השולחן ולהעביר ביקורת עליהם. הוא עושה את זה, אז הנה, בבקשה, סתכלו. כן, לא רואה פה איזושהי מחלוקת גדולה. תודה, תודה. מעניין, בבקשה. לא רואה מחלוקת, מצביע. מעניין, אז ככה, יש פה כן סיפור מאוד מאוד גדול. הסיפור הוא של כל החברה הישראלית ולא רק של הפרקליטות. שכשמדובר בחרדים, הם עוברים לסוף
התור בכל דבר אפשרי. בין אם היא אימא שיושבת בגינה ומזמינים למשטרה כי היום להיות חרדי זה מכה, בין אם מתרחקים מהם בסופר או סוגרים להם את הבית מרקחת בפנים כי הם מפיצי מחלות. על אותו מקום שזה, שהציבור החרדי נופל בארץ, נופלת גם הסיפור של הפרקליטות. הם לא מגיעים לשם. החברה החרדית הלכה אחורה בכל מה שקשור לשנאת חרדים, והלב נשבר מהדבר הזה. רוצה להוסיף עוד משהו קטן. אני קיבלתי נתונים על התמחות בעליון. תחזיר אותנו לעובדות. לא, לא. דיברתי דווקא, אתה מחובר. סתם, בצחוק, נו, חבר. קיצור, קיבלתי נתונים על התמחות בעליון, נפרסם אותם באיזשהו יום בדמרקר. בכל אופן, אחד הדברים שאתה רואה שם, זה בין היתר שבאמת באמת חסרים גם חרדים, כי חסר מוסדות חרדים. וזה... כי יש אפליה, יש חרדים. יש לנו זמן לאייטם קצר, כן, בואו נראה. עונש קל לתושב הכפר נחף, זרק לבנה על שוטר ושבר את ידו לפני שנה. נחף, כפר ערבי בגליל, הלכה לצרכן ב-34, נגזר מאסר של 18 חודשים בלבד. ראיתם איזה בלוק הוא זרק? זה היה יכול להיגמר כמו עמית בניגל, זכרו לברכה, אותו דבר על השוטר. כמו הלוחם רונן לוברסקי, השם ייקום דמו. מה זה? רמאללה. זה לא נקרא ניסיון רצח? ודאי שכן. מה זאת אומרת? מה זה הלכה הזאת? על מה זה הלכה? אגב, יש קשר ישיר... רגע, לא הבנתי, על החייל מקודם אמרת שזה בסדר לעשות לו הנחה ולא זה לא בסדר, אני לא מבין. תגיד, מה? אין לנו דין אחד? אין דין אחד? אתה יכול להשוות, אני לא מאמין שאתה אומר דבר כזה. אין דין אחד? תשמע, אתה יכול להגיד... אין דין אחד? אני רוצה להבין אם דין אחד. אבל איך אתה יכול להשוות אותו דבר? חס וחלילה, הוא לא מכבד. רגע, אל לבן אדם שזרק אבן במטרה לרצוח שוטר. אני מנסה להבין אם יש דין אחד בישראל, אני לא משווה את החייל, אני מנסה להבין אם יש דין אחד בישראל. למה שיהיה דין אחד? למה שיהיה דין אחד? למה שיהיה דין אחד? אז למה יש דין אחד? מה זה תשאל? יש בן אדם ששלחת לתפקיד, יכול להיות שהוא עשה טעות, ויש בן אדם שבמזיד רוצה לפגוע במישהו. אתה אוהב עובדות, הרי אתה מתעלם מהעובדות. בואו נתקתק, בואו נתקתק. כאן. כאן. 80,000 עסקים עומדים לפשוט רגל. 80,000. לא המספר מבהיל אותי כמו שמבהיל אותי שלכל עסק יש שם ולכל שם יש איש. אני רוצה דווקא להתמקד בדרג המקצועי. אנחנו עכשיו רואים את הנטישה של הבכירים ממשרדי הממשלה שיש בה טעם לפגם, אבל יש פה גם הזדמנות לתיקון. אני דווקא מציעה להקים יחידת איפכא מסתברא באוצר, כזו שתבחן עוד פעם כל חלופה שעולה על השולחן, תערער עליה ותערער עליה, בדיוק כמו אותה יחידת איפכא מסתברא שקמה באמן אחרי מלחמת יום כיפור. אני חושבת... תודה. תודה. השחקנית אורנה בנאי, שלום, ערב טוב לך, מה שלומך? נהדר. אני רק רוצה להודיע לך, לא רצחתי, לא ירשתי, ימני, אבל לא תאמיני, קבלי סוד אחד קטן, יש כמה ימנים שלמרות שאת קבעת באמירה שלך בהפגנה שכולם, מה זה פה, הם רצחו וירשו, יש כאלה שתיים ושלוש שלא ממש. ודי, די עם ההכללות, באמת, זה פשוט בלתי נסבל. היה לי את הכבוד הגדול להשתתף היום בשיח של מעל 100 עובדים במפרץ חיפה, מפעלים כמו דור כימיקלים, בתי זיקוק, כרמל אולפינים, אנשים שעובדים בצורה מדהימה, ועדיין יש המון המון קמפיינים של הירוקים למיניהם, להשתיק אותם, לסגור את המפעלים ולהעביר אותם למקומות אחרים, זה יהרוס את חיפה. אני קורא לכל הציבור הרחב, תיצרו קשר עם אנשים שעובדים שם, תקשיבו לסיפורים האמיתיים, ולא לכל ספינים של הירוקים, שלא יעשו פה את המדינה על פרש. הופה, טוויטר ופייסבוק היקרים. קודם כל, מזל טוב, סוף סוף גיליתם אומץ להילחם בפייק ניוז שהפיץ הנשיא דונלד טראמפ. אבל עכשיו הגיע הזמן לקבוע קריטריונים שוויוניים. כי אני מבין את הימין בארץ. הימין בארץ חושש שיסתמו לו את הפה, כי אני רואה שזה יושב לו על שורשים מאוד מאוד חזקים, ואני חושב שגם בצדק, אגב, אני לא מבקר אותם. אם תקבעו קריטריונים ברורים ושוויוניים לכולם, ככה יוקל על כולנו ולא נצטרך להתמודד עם זה ערב ערב. תודה. תודה רבה שהייתם איתנו, תם הטקס, תודה למתן פלג, תודה לאפרת שוהם, עמית ישראל, מידה שלזינגר וביני אשכנזי, בעשר וחצי עדן הראל, באחרינו גיל ססובר, מראיין את מיכל ינאי. וואו. שלום גיל.